השבת הזאת נקרא בסייעתא דשמיא פרשת פנחס, וידבר אדוני משה לאמור, פנחס בן אלעזר בן אהרן הכהן, ישיב את חמתי מעל בני ישראל בקנאו את קנאתי בתוכה ולא כליתי את בני ישראל בקנאתי, לכן אמור הנני נותנו את בריתי שלום, והייתה לו ולזרע אחריו ברית כהונת עולם תחת אשר קנה לאלוהיו ויכפר על בני ישראל. ואני מזנק רגע אחד לקטע אחר כאן בפרשה, שהקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו ללכת ולנקום נקמת בני ישראל במדיינים. בואו נראה. ואומר, נכון, טוב, אני לא משנה, בכל זאת אני ניגש לשם. אנחנו ככה, זה בפרשת מטות, סליחה, אני התבלבלתי. שם בפרשת מטות, בפרק למד א', בפסוק א', וידבר אדוני אל משה לאמור, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, אחר תאסף אל עמך. וידבר משה אל עם לאמור, אחד לצום מאיתכם אנשים לצבא, ויהיו על מדיין לתת נקמת אדוני במדיין, אלף למטה. אלף למטה לכל מטות ישראל תשלחו לצבא. וימסרו מאלפי ישראל אלף למטה, 12,000 חלוצי צבא. וישלח אותם משה אלף למטה לצבא אותם, ואת פנחס בן אלעזר בן הכהן לצבא וכלי הקודש וחצות צרות התרועה בידו. הסברו על מדיין כאשר ציווה אדוני את משה והרגו כל זכר וכו' וכו'. אחד הדברים רבותיי שיש לאדם בתוך הראש שלו זה מה שנקרא, איך אומר הפסוק, אלוהים עשה את האדם ישר והם ביקשו חשבונות רבים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יצר את האדם ישר, מה זה ישר? לקבל פקודה, לקבל ציווי, לעשות. לא להרהר אחר הקדוש ברוך הוא, רגע אם אני אעשה ככה, זה יהיה ככה, מה אני אפסיד, מה... אבל והמה, מה באמת קורה עם האדם? ביקשו חשבונות רבים. תראה, אני לא יודע... אני אבד את זה, ואני אפסיד את זה, ולא כדאי לי, ולא משתלם לי, וכן על זה הדרך. אבל רבותיי, הניסיון, לכל בלי את הניסיון, המציאות היא, שאם השם אמר, אז לא יכול להיות שהוא יצווה אותך משהו שלא טוב לך. אין דבר כזה. הקדוש ברוך הוא לא נותן, איך הגמרא אומרת שמה, במסכת שבת. אותו צדוקי שאמר לו לרבה, שראה אותו את רבה, ראה את רבא שהיה לומד תורה והאצבע שלו הייתה מתחת לברך שלו והיה נוזל דם. חזי לרבא דאבא כמייץ, היה לוחץ עם הברך שלו על זה והיה מבען אצבעתי דמה, יורד דם. אמר לו עמא פזיזה, עם פזיז אתם, דקדמיתו פומייכו להודייכו, אתם הקדמתם את הפה שלכם לאוזניים שלכם. אמרתם קודם כל נעשה, אחרי זה נשמע. ברש, בהתחלה, אב אליך ולמשמע, הייתם צריכים קודם כל לשמוע, אם מציתו, קבליתו, אם אתם יכולים, תקבלו. מה אתם? עקדתי בפחזותייך וקיימית. הוא אומר לו, עדיין נשארתם בפחז שלכם, תכף יוצא לך דם ואתה לא מרגיש. רב העונה לו, ענן, אנחנו, דסגינן בשלמותה, הלכנו בשלמות, בתמימות, באמונה. מה כתיב גבן? מה כתוב עלינו? מה כתוב עלינו? תומת ישרים תנחם. אנו אינשי, הוא מדבר עליו, על הטיפש הזה, מה כתיב, מה כתוב עליהם? בסלף בוגדים ישדם. טוב, אני לא אכנס עכשיו לפולמוס הזה, אבל רק דבר אחד, רשי שם במקום, מה זה ענן דסגינן בשלמותה? שמחנו על הקדוש ברוך הוא, שלא יכול להיות שאבא ייתן לבן שלו לקחת משהו שאינו יכול לשאת. אתם ראיתם פעם אחד שיקרא לבן שלו, בן 3, משה, רד למטה! כן, אבא. יש פה שק תפוח אדמה, 50 קילו, תרים אותו הביתה. זה אבא? זה אהבל, זה לא אבא. אין מציאות. ילד בן 3, הוא בעצמו לא יודע אם שוקל 15 קילו, ירגיע 50 קילו. אין מציאות. למי אבא יבקש? יש לו ילד בן פורד יוסף בן 20, ואללה, יכול להרים את האבא עם השק. הכל בסדר, קח את השק למעלה. זה יכול להיות. הקדוש ברוך הוא לא יצווה עלינו מצווה אחת שאיננו יכולים לקיים. אין דבר כזה. אין אמונה ואין עוול. רבותיי, לצוות על מישהו משהו שהוא לא יכול לעשות, זה עוול. מה אתה מצווה עליו? זה הוא לא יכול לעשות את זה. זה עוול.
יש לי, עברתי לכם הרבה פעמים את הראייה הפשוטה הזאת. יש פרשת כי תצא. הוא מגיע אליה בעזרת השם בימים הנוראים, בחודש אלול, סליחה, ששם כתוב כי תצא למלחמה, על אוהביך ונתנו אדוני לך מדרך ושבית שוב וראית בשביעה שתפעתו וחשקת בה ולקחת לך לאישה. תגיד לי, מי יצא למלחמה? קדושי עליון. אדם שירא ורך הלבב, דיבר בין תפילין של יד תפילין של ראש, לא נכנס למלחמה, עבירי בידו, דיבר בין, סיפר בין השתבח ליוצר, עבירי בידו וחוזר. איזה קדושים היו שלחו למלחמה? ומה התורה אומרת? וראית בשביעה שתפעתו. אשת, אפילו אשת איש, גמרא במסכת קידושין. ואפילו שאתה נשוי, אתה לוקח אותה הביתה. תראו לעצמכם רבותיי, בן אדם בסדר גודל כמו של הרב כדורי, בן איש חי עליו שלו, אני יודע מה, מרן הבית יוסף, רבה שבעה אחת יפהפייה, וואו, איזה שוודית, התעלף, לקח אותה הביתה. הוא מביא אותה הביתה, רב, חוזר מהמלחמה, מי זאת? סוויטה. מה זה עושה אצלך? זה שייגץ. שייגץ, מייגץ, התורה התירה. ווס, הרב. שם יעזור. כנראה גם לרב יצר אורן. הוא בא איתה הביתה, עושה לה את כל המשפט, ואשתו מסכנה, מה זה בא לי? עשה מצווה. מצווה. רבותיי, אני שואל שאלה, התורה הולכת ומתירה דבר כזה, זה הגיוני? אומרים חסן, למה השם התיר? כי הקדוש ברוך הוא יורד לסוף דעתו של אדם, ורק ילכו שזה יותר כבד ממנו. אמר מותר, אם לא יתיר לו אותה יסיינה באיסור. אמרה התורה, כך ביתר ולא באיסור. זאת אומרת, מה אתם רואים? שהתורה מתירה, משהו שאתה לא יכול לעמוד, התורה מתירה אותו, התורה לא אוסרת. ואם בכל זאת השם אמר, לא! סימן שזה לא. סימן שזה לטובתך. כל ציווי בתורה קוראים לו חיים. בין אם זה לא, ובין אם זה כן. אפילו שאתה אומרת חייב מיטה, זה חיים. להרוג את האדם הזה, זה חיים בשבילו בעולם הבא, זה חיים בשביל האחרים שלא ימדו ממנו. אנשים שהגיעו לפה לארץ וקרטו לנו את הדת, נדקו אותנו מהשורשים ומהמורשת וקרעוני, קוני, פצעוני. נשאו את רדידי מעליי, מה עשו לנו, אי מלא? קרעו אותנו לחתיכות. תסתכלו מה קורה, מה עשו, מה עשו, לקחו את המקבוד שומר הצעיר, מה עשו, תראו איך נראים הנוער שלנו, תראו מה הולך. תראו מה עשו, פחד ימים, הייתי בצפון השבוע. אז אתמול ישבתי עם בעל הדירה שם, שהוא דיבר איתי, אז הוא אומר לי, הרב, יש פה, הייתי בפקיעין, אז ליד יש מעלות תרשיחה. אומר לי, הרב, במעלות יש גני ילדים, ערבים ויהודים ביחד, מלא. אומר לי אבא, אומר לי הרב, תקשיב, יש לאשתי חברה, הבת שלה באה הביתה ביום שישי בוכה, מה קרה? היא הייתה אמא של שבת, ומי היה אבא של שבת? אחמד. אחמד, אבא של שבת, אמרתי, זה גוי שבת, זה לא... למה הילדה בוכה? היא בוכה אמא, אני הייתי אמא של שבת, הייתי אמא של שבת, היה אחמד, גוי. היא מבינה שזה לא יכול להיות, אמא איך זה יכול להיות, הוא ערבי. אתם מבינים? ושבוע לפני כן היה משה ופתמה. והם בכוונה עושים את זה, הם שמים כאילו יהודי מול גויה, וגויה מול יהודי. בואי נראה, מה הולך כאן? מה הולך כאן? רבותיי, לאן אנחנו הולכים? אני רוצה להבין, כאילו, אתה חושב, וואלה, לא אעשה מה שהשם אומר, אני אעשה מה בא לי, ולהיות עם חופשי בארצנו. אוקיי, מה גידלתם פה? איזה פירות ביושים. איך העולם שלנו נראה? לא באמת רבותה, אני סתם שואל שאלת טעם, אני לא בא להטיח ולא להטריס. בואו נשאל את עצמנו עד להיכן אנחנו נגיע. עד להיכן, תגידו לי אתם. אנחנו כבר בעיני הגויים נראים כמו מטומטמים. מטומטמים, אנחנו מסתכלים עלינו כמו איזה הפגנות, איזה טירוף. הכל מותר, הכל מותרים לכם שרואים. רבותיי, כשעוזבים את התורה לא מרוויחים חיים יותר טובים, זה שנהיה ברור לנו. אם לא תקבל את העול של התורה, אז תדע לך, יהיה עול דרך ארץ. העול יהיה הרבה יותר קשה. עול תורה זה עול נעים, זה עול כיפי. יש פה מישהו שמוכן עכשיו לסחוב הביתה ארגז של 200 מיליון דולר, כבד מאוד, זה יהיה לכם כבד? לא כבד, הרב. שתי ארגזים, אפשר שתי ארגזים, הרב? אתה רוצה 10? הרב, גם 50, לא יהיה כבד, אני אומר לך, אני אעבוד כל הלילה. הוא יזיע, הוא יתעלף, הוא לא ישן, לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. אתה תראה אותו עובד כמו סוס, למה? יש כאן כסף.
משהו שהוא טוב, משהו שאתה אוהב אותו, אתה תעשה את זה בכל הכיף. זה לא אותי קראת יעקב כי הרגעת בישראל. אבל אני לא, אני יצאתי מהנושא. מה שאני רוצה רבותיי להרוויח מכל הסיפור שאני מדבר עליו זה, מה אנחנו עושים חשבונות כל דבר, אם כדאי לי או לא כדאי לי? אתם יודעים, אנחנו הקדמנו נעשה לנשמע. עם ישראל רבותיי הקדים נעשה לנשמע, כי אנחנו סומכים על הקדוש ברוך הוא במיליון אחוז, זה אבא שלנו. ומה שהוא עושה זה הכי טוב. ומה שהוא מצווה אותי זה הכי טוב בשבילי. לא בשבילו, אף אחד לא עושה טובות לשם שהוא מניח תפילין. על היום הנחתי תפילין בשביל השם. אנחנו בשבילך, לא בשביל השם. השם לא צריך אותך ולא עוד מיליון כמוך. השם שמח בך בוודאי. אנשים חושבים שעושים טובה לשם. תעשה טובה לעצמך, גומל נפשו איש חסד. נבין שאנחנו עושים, רבותיי, עם ישראל הקדימו את הפה לאוזניים. אתם יודעים, ראיתי דבר מביא. עם ישראל נקראו שה פזורה. תראו איזה יופי. תראו איך הכל מדויק. עם ישראל נקראו שה פזורה ישראל. איך הגויים נקראים? ועלו משה לשפוט את הר עשיו, מה כתוב שם? הר שעיר לשפוט את הר עשיו. מה זה הר שעיר? שעיר זה? שעיר עזים. עשיו נמשל מהעז. אומרים חז"ל, שעשה, למה עם ישראל נמשלו לשה וזה לזה לעז? שעשה נולד, הוא יוצא מהבטן, הוא יוצא קודם כל עם הפה החוצה. מה זה? כמו עם ישראל. קודם כל פה, קודם כל נעשה, ואחרי זה יוצא האוזניים נשמע. רבותיי, תשימו לב מה אומר חז"ל, חז"ל במדרש. אבל השעיר הזה שנולד מוציא קודם כל ראשון, יוצא בלידה האוזן, קודם כל נשמע, אחרי זה נעשה. אחרי זה יוצא לו הפה. עכשיו, דמבין אח שלי, למה נמשלת לזה? אתה איכותי, אתה יודע לסמוך על מלך מלכי המלכים. הם שם לא סומכים על מלך מלכי המלכים, וגם על אבא שלו הוא לא סומך. על אמא שלו הוא לא סומך. עשיו היה מפחד מהאנשים שלו שיגנבו לו. אתם שומעים? הוא היה מפקיד את הבגדים אצל אמא שלו, למה? הוא אומר רש"י, כי הוא פחד שאשתו תגנוב לו את הבגדים. תבין לי, איזה שלום בית, מדהים. אשתי תגנוב לי את זה. אמא שלי דתייה, היא יודעת לשמור. גם עשיו מעריך דתיים, אל תדאג. פעם מישהו אמר לי דתיים גנבים, דתיים גנבים, אמרתי לו, בסדר, בסדר. הרווחתי איתו נושאים אחרי זה, אמרתי לו, תגיד לי, סתם סוף השאלה, אם אתה מגיע לאיזה מקום ואין לך איפה להחביא את הכסף, ואתה לא יודע אצל מי לשים, יש לך עכשיו שתי אופציות, שתי דלתות, דלת אחד גר, אחד חילוני, לא שומר שבת, לא כלום, והדלת השנייה זה רב, תמיד תשים את הכסף, ואני בטח אצל הרב. אמרתי לו, אבל דתיים גנבים. לא, אבל רב לא יגנוב. אמרתי לו, מה קרה לך? זה רב, זה אני, זה דתי, פול דתי, זה אני הכי גנב. בלבל את המוח. אתה חושב שבאמת מאמין למה שהוא אומר? אנשים מדברים כמו טוקי, מה שהם שמעו בטלוויזיה. דתיים, דתיים גנבים. ראית פעם דתיים? ראית פעם בחיים? ראית דתי בחיים שלך בכלל? ישבת פעם עם אברך, הבנת מה זה החיים האלה? הבנת מה האנשים האלה יכולים לעשות בשביל הקדוש ברוך הוא, בשביל עם ישראל? אתה יודע על איזה, אנשים מדובר פה? אתה לא יודע על איזה איכות? אתה לא יודע על זה ששייטת 13 של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה שהם נותנים את חייהם? לכמה הערצה ראוי בחור ישיבה, אברך שמוכן לזנוח את כל חיי העולם הזה ויכול להיות מיליונר, הכל הוא שם בצד ושם הוא עוסק בתורה? כמה הרצאה הוא ראוי שהוא הולך ועוזר לאנשים ונותן שיעורי תורה? לכמה הרצאה? כמה הרצאה הוא ראוי רבותיי שהוא מגדל 10 ילדים, 12? ולא לגנות אותם, ועם 10 ילדים. זה הוא ראוי לכל ההרצאה, בואי נה, זה אבא ל10 ילדים. אדם הזה צריך להיות ניסה על כפיים. אני מגדל את ילדה אחת, שתי כלבים וארבע חתולים, נו באמת. זה בדיחה. רבותיי, כמה אדם צריך לדעת, הלו, מי שעושה את מה שהשם אומר הוא האדם המאושר, הוא לא עשה טובה למישהו. אתם יודעים מה, דווקא היום בערב זה מטורף. הגיע לאיזה בחור. שני אחים מברכים, תלמידי חכמים, מתמידים, מפחידים. אני מכיר אותם מהשכונה, הם מגיעים לשיעורים שלי, מפחידים, אני אומר לכם. הוא מסכן שהיה צעיר, התערבב, יצא מהישיבה, התערבב מחברים. אמא שלו הייתה מתקשרת אליי, בוכה לי, הרב. תחזק אותו, הרב, הילד הזה הולך לאיבוד. מה ניסיתי, לא הצלחתי, לא היה מי לדבר. היום הוא מגיע אל האימח שלו. היום הוא מגיע אל האימח שלו. אח שלו אברך גר באופקים, בא במיוחד לפה. למה? כי אח שלו זה, החילוני, התחתן עם מישהי, יש לו שתי ילדים מנה ועושה לו את המוות. את המוות, אי אפשר לתאר. דיברתי איתו, הסברתי לו פה שם, אבל
אמרתי לו בסוף, תשמע, אני לא יכול שלא להגיד לך את זה, תסלח לי. אבל היום אתה מבין את מה שאז דיברנו אותך, מה שאמא שלך דיברה איתך, אומר לי, אתה לא יודע כמה. חשבת שאתה הולך להיות חופשי ומאושר, לעשות מה בא לך ועם החבר'ה, תראה מי נפל אותה. איפה הכרת אותה? בבר. אמרתי לו, זה חיית בר, אח שלי. מה ציפית למצוא בבר? יראת שמיים, בעלת מידות שתכבד אותך? לאן הלכת? שם מחפשים אישה לחתונה? אתם יודעים מה עצור? שהיא מסכנה. מי זרק אותה לבר? הרחוב הזה? התקשורת הזאת? ההורים האלה שהלכו בקסבג אחריהם, אחרי התקשורת והשטויות של הרחוב, כשבועים, כמו צון לטבח? אתם יודעים כמה כאלה יש? אין לכם מושג. אותה, אני יושב במשרד עם זוגות, אני תופס את השערות שלי, אני אומר, ריבונו של עולם, מה יהיה איתנו? מה יהיה איתנו? מה יהיה בדור הבא, רבותיי? היום אתה... מה יהיה מחר? אחמד ופטמה בגן, אתה, מי את? איך לפנות אליך? אתם? יש איזה מפגרת בכנסת. אתה אומר, אל תגיד לי את ואל תגיד לי אתה, תגיד לי אתם. אתם? הלו, מה שלומכם? לכו לעזאזל. כאילו, בואי אליו, אנשים נדפק להם הסרט לגמרי. מודעות. ברוכות וברוכים הבאים. קודם כל נשים. חייבים להקדים, למה אם לא יהיה הדרת נשים, מה עם הדרת גברים? שאלה קשה. שאלה קשה מאוד. מה עם הדרת גברים? בקיצור, רבותיי, עולם ללא תורה זה עולם של חורבן. לא יעזור לאף אחד שום דבר, מי שלא רואה את זה בעיניים, אז אין לי מה לדבר איתו עם עיוורים, אני לא יכול להסביר להם מה זה צבע צהוב. אי אפשר. מי שיש לו טיפת עיניים רואה את מה שאני אומר הרבה יותר טוב, והרבה יותר גרוע ממה שאני מדבר, אנשים רואים את זה. הקדוש ברוך הוא לא נתן לך תורה ומצוות כדי שתהיה מסכן, תדע לך. ולתתך עליון על כל גויי הארץ. אתם יודעים מה זה העליון? ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, אלה הדברים אשר תדבר על בני ישראל. כך אומר הפסוק. אומר רש"י, מה זה ממלכת כהנים? מה, כולנו כהנים? כהנים, מה זה כהנים? שרים. יהודי זה שר. הלו? איך תהיה כזה? על ידי מה? על ידי אלה הדברים אשר תדבר על בני ישראל. שיכנס לך באוזניים דברי תורה. מסכן מי שלא גדל בתוך עולם של חממה של תורה, שלא מכיר את דרכה של תורה. מסכן. הריקנות תאכל לו את החיים שלו. אז הוא יגיע או לסמים, או לאלכוהול, או לכל בריחה כזו או אחרת, כל בריחה אפשרית. הילדים, רבותיי, היום שמתנהגים כמו פירי אדם, הם לא אשמים, ריבונו של עולם. הילד לא אשם. אין גיבור אחד שיבוא יגיד שילד הזה אשם. אין, מה יעשה הנער ולא יחטא? לצאת לכזה רחוב ולהישאר נורמלי, רבותיי, זה לא קשה, זה בלתי אפשרי. אני מודה לשם מיליון פעם כל יום שלא ברא אותי להיות היום בגיל 16-17. אני מבטיח לכם שלא הייתי שורד. הייתי מתרסק. הייתי הכי גרוע שיכול להיות. מודה ומתוודה. לא הייתי מחזיק מעמד בטירוף הזה. לא הייתי מחזיק מעמד. אז אני יכול לבוא לטענות למישהו? רק על אחד. על מי? על הורים שמחנכים ילדים בכזה חינוך. על מפיצי שקרים בתקשורת שמבלבלים את המוח. ומשקרים השכם והערב. חרדים, החרדים. הטענה הכי גדולה של השמאל. נותנים כסף לחרדים. זה גונב כסף מהחולים. החולים ימותו. מסכנים. מה עם הכסף של החולים? רגע, בכסף של הכדורגל לא גונב כסף לחולים. לא עדיף להשקיע את הכדורגל בחולים. בכסף של בית ברבור. בכסף של הגל השקט ברדיו, הגל הזה של המוזיקה ששומעים אותו רק בבית קברות. כל המוזיקה. מי שומע את זה? מי שהולך למות או בדרך למות. זה האזור. למה שומעים את זה? שאלו אותם פעם, למה אתם עושים את זה? מי צריך את זה? כל היצירות האלה של וגנר, שהיה שונא ישראל, הוא היה מורו ורבו של היטלר בשנאת יהודים, באך, מוצרט, או כל מיני קומפוזיטורים כאלה ואחרים. תגיד לי, מי שומע את זה? שאלו אותם, למה אתם עושים את זה? זה עולה מיליונים. אמרו, אז איך נחשב בעולם אם אין לנו כזה דבר? חייבים? אז זה המקורות שלנו, אתם מבינים? להיות חשוב בעולם. שזה אנחנו נראים ככה. אין כסף. אז מה יהיה עם החולים?
תגיד לי, אתמול שעשו הפגנה בנדבק ואמרו להם זה מסכן חולים ואנשים לא יוכלו לעבור, אנשים הגיעו מטוסים לניתוח דחוף, לא נתנו להם לצאת. אמרו להם, אבל אתם אמרתם, מה עם החולים? אמר, כל עוד יהיה פה דיקטטורה, חולים, מתים, לא מעניין אף אחד. זה הדיבור. איזה יופי. אתם שומעים, חברים? לנו הכל מותר. לא הבנתם. לכם הכל אסור. אנחנו בעלים בלעדים של מדינת ישראל. יש לנו וטו. יש לנו פה חותמת שלנו. אנחנו הבעלים. אוקיי. וזה מה שהקדוש אמר לנו, אם לא תשמעו בקולי. אני אעמיד לכם מלך קשה כאמן. רבותיי, אני לא מכיר מלך קשה כאמן כמו מה שקורה היום פה. אני חושב שזה קורה את הבטן הרבה יותר מאמן, כי זה מכה של בית אבא. פה בארץ שלי תראה מה עושים לי יהודי. פה בארץ שלי תראה מה עושים לי כביכול אנשים שנחשבים מהעם היהודי. תראה באיזה התנהגות, תראה באיזה... סיפרתי לכם, יש לי תלמיד, קוראים לו שלום יום טוב. גיסו, אח של אשתו, חבדניק, יהודי חבדניק. היה אחד ההפגנות שהיו של השמאל. הוא בטעות נכנס עם האוטו שלו בתל אביב שם, אולי מישהו מכם ראה את זה אז. אבותה, הוא נכנס לשם, הם עשו לו לינץ' בתוך האוטו כמו בעזה. אשתו באוטו, שברו לו את העצמות, כמעט עקרו לו עין. הוא היה באוטו מדמם. והוא צועק, עזבו אותי, טעיתי. הוא לא עשה כלום, כאילו בטעות נכנס רק. הוא חייב למות. אבותה, שומעים בהקלטה, שומעים בהקלטה. שמישהו סוגר את הדלת ואומר, תחבו את האוטו, תסגרו את הדלת, תתנו לו לדמם למוות. לינץ'! על מה? סתם, בגלל שאני חבדניק, אני דתי. על מה? אני בעזה, אני בג'נין, איפה נפלתי? הייתכם? אך, זורים פה שנאה, זורים פה שנאה, ירחם השם, ירחם השם, מה שהולך. רבותיי, לשמוע בכל השם, עם ישראל במקדש שני, לא היה, לא עבודה זרה לגילות השבות דעים, אבל היה שנאת חינם. צערנו נמשכת ותראו מה שקורה. אנחנו ממשיכים לשבת על הרצפה כל שנה. אחרי שגמרנו לשבת על הרצפה, אנחנו מנקבים את הבגדים, מנערים את האבק וממשיכים הלאה. צריכים להמשיך בשגרה. אסור להמשיך בשגרה. אסור להמשיך בשגרה. צריך לעשות חושבים. צריך לעשות חושבים, צריך לקחת מוסר ולבדוק איפה לא בסדר ולתקן. הגמרא אומרת מסכת תענית שבכל תענית היו לוקחים את היום ומחלקים אותו, ובשליש היום היו הולכים ובודקים במעשים איכן צריך לתקן. עיקר התענית זה התשובה. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לנביא, הנביא אומר לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, מדוע צמנו ולא ראית, הנינו נפשנו ולא שמעת. אומר לו הקדוש ברוך הוא, תגיד לי, אז זה צום מבחרו? אז זה צום מבחרו? זה הצום שאני אבחר אותו? מה? על החוף כהגמון ראשו? זה הצום? שאתה תיראה חצי מת, ליפול לך הראש ותהיה עייף ותהיה צמא ותהיה קו לך. מה העניין? הלא, הלא, מה הצום שאני מבקש? הלא זה צום מבחרו. הלא פתח חרצובות רשע ועתר אגודות מותה. ועניים מרודים תביא ביתה ומבשרך לא תתעלם. תראו כמה, על מה אני מבקש צום? שתצום, שאנחנו חפץ, אנשים יטענו? ממש לא. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו בדרך הצום, שתרגיש צמא ורעב, כשהגוף נחלש, הנשמה מתחזקת, אז ממילא אתה תהיה אחד שיש לו זמן לחשוב, שאתה תרגיש מה זה להיות רעב, אז אתה תוכל להבין את העני כמה הוא רעב, לעזור לו. אז יש צום? מה מטרת הצום? סתם, לא לאכול, זה מטרה? אין בזה מטרה. מה שיוצא מהצום זה המטרה. שאנחנו נשתנה, שאנחנו נתקן את דרכנו. זה המטרה של הצום. אז כל אחד צריך לדעת שעיקר העבודה של האדם בעולם הזה זה לא החיצוניות, עכשיו הצום. הפנימיות שיש בתוך העניין שאני עושה. אז אני יכול לחשוב 800 אלף מחשבות אם לעשות או לא לעשות, לחשוב על עצמי מה אני ארוויח, אם אני אהיה באינטרסנטיות, אוי ואבוי רבותיי, אין דבר שמחריף את העולם יותר מהאגו. אין בעולם חורבן יותר מהאגו. דעו לכם רבותיי, כל החורבן בעולם הזה, כל הגנבות והרציחות, אונס, מה שאתם מדמיינים הכי דברים נוראים, מתחיל מאגו. למה אתה רוצה לקחת לשני? כי אני יותר חשוב ממנו, אני ואפסיות. למה אתה רוצה להתגאות? אני ואפסיות. הכל מתחיל מלקחת אליי. כשאדם מתחיל ללמוד שעיקר העושר בעולם הזה, זה לעשות טובה ליהודי אחר. עיקר העושר בעולם הזה זה לתת ולא לקחת. זה עיקר העושר.
אדם שמגיע, רבותיי, למצב שהוא עזר למישהו אחר, הוא מרגיש את הטוב הזה, רבותיי, זה משהו שאי אפשר לקנות אותו בכסף. אי אפשר. לראות שהצלחתי להציל מישהו, לעזור לו. אתם יודעים, אני פעם הייתי, שהייתי גר בבני ברק, אז הייתי הולך בבוקר להתפלל בנץ, אז יום אחד לפני הנץ ירדתי לבית הכנסת שם למטה, היה עמיק וירדתי לטבול. חורף, קור אימים בחוץ. אני עדיין עם המגפיים, הנה מגפיים כאלה, יודעים כמו הבלנסטון כאלה, מגפיים, רוחסן כזה, ואני עם הבגדים ככה, מתכונן לתפילה, הולך לטבול. בעיקר היה שם איזה יהודי אחד בבוגר שהייתי מכיר אותו שנים, חמוד כזה, סבא למתוק אשכנזי, אולי בן 80, כזה נמוך, קטנצ'י. הייתי רואה אותו תמיד עובר ברחוב עם הנכדים של האיש, חמוד, חייכן. אני עדיין עם הבגדים, עם הגפיים, אני רואה אותו, אני יורד מדרגה אחת, אין אף אחד במקווה, רק אני והוא. אני יורד מדרגה אחת, נופל, רבותיי, זה לא יאומן, ראש למטה, הרגליים למעלה והוא לא זז. נכנסתי עם המגפיים, עם המכנסיים, עם הכל, כולי התרטבתי, הרמתי אותו, הוצאתי אותו, שבתי אותו על הכיסא, דפקתי לו על הגב, הוצאתי לו מים, הוא לא הבין לקראת, הוא התלבש והלך הביתה. כל פעם שהייתי עובר ברחוב הייתי רואה אותו, תראה, השתבח שמולד, הילדים האלה שלהם סבא, בנכדים האלה בזכותי. אישה הזאת הולכת עם בעלה בזכותי. כמה אני מודה לך השם שעזרת לי, להציל יהודי. הוא זקן. אבל הצלת לו שנייה מהחיים. זה לא משנה כמה, ברוך השם, יאריך ימים עוד הרבה, עוד 10 שנים עוד אחרי. אבל לעזור למישהו, להרגיש, אי אפשר לתאר את הרגשה הזאת, אי אפשר לתאר את הרגשה הזאת. עזרת על משפחה, פתאום אתה רואה את הילד שלהם, אלו נעליים קרות, עזרת להם, פתאום יש להם נעליים, אי אפשר לתאר את הרגשה הזאת. לקחת, זה בסדר, פלעת. רבותיי, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, הולך לעשות מעשה של התאבדות. להיכנס לתוך שבט ולהרוג את הנשיא של השבט. תגיד לי, מה חשבת שיהיה? ירגו אותך, אין ספק. הוא הלך על מנת למות. הוא לא דמיין לעצמו שיהרסו לו הניסים שנעשו. והוא הולך והורג. והוא מציל את כל עם ישראל מכליה ברורה ומוחלטת. ולא חיניתי. ורבותיי, פנחס בן אלעזר מקבל דרישת שלום. לא רק שהוא לא מת, הוא מקבל דרישת שלום מהשמיים. ואומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, תמסור לו דרישת שלום לאלעזר. לפנחס בן אלעזר, מסור לו. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל בקנות קנאתי בתוכם ולא חיליתי. לכן אמור, הנה נותן לו את בריתי שלום. והייתה לו לזרוע אחריו ברית כהונת עולם תחת אשר קנה לאלוהיו ויכפר על בני ישראל. פנחס לכאורה יהרג. לא רק שהוא לא יהרג, אלא פנחס הוא אליהו. אם פנחס הוא אליהו, אליהו לא מת לעולם. זאת אומרת שפנחס לא מת אף פעם. אני חשבתי שאולי הוא יהרג. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא, לא רק שהוא לא ימות מזה, הוא לא ימות אף פעם. הוא יעלה שלם לשמיים. משה רבנו, רבותיי, ברור עולם, אומר לו בפרשת מטות. מה אומר לו? נקום נקמת בני ישראל מת המדיינים ואחר תאסף אל עמך. וואו. הקדוש ברוך הוא תולה את מיטתו של משה בנקמת המדיינים. איך שאתה תהרוג את המדיינים, אחרי זה אתה תאסף אל עמך. מה משה רבנו יוכל לעשות? הופה, יש לי פה קלף. כל עוד אני לא נוקם במדיינים, אני נשאר חי. בוא נשאיר את זה לעוד איזה 10 שנים, 20 שנה, נאריך ימים, מה יש? עד שאני לא הורג אותם, אני נשאר חי. השם תלה את זה בזה. מה כתוב מיד? מיד באותו רגע. ויאמר משה אל אלעזר, והוא שולח אותם למלחמה. מה כתוב שם? וימסרו מאלפי ישראל. שואל רש"י, מה זה וימסרו? מה, צריך למסור אותם לצבא? מה זה וימסרו? הלכו לצבא. אומר רש"י, וימסרו, אף אחד לא הסכים ללכת למלחמה הזאת. למה? הם ידעו שאם הם נלחמים, אחרי זה משה רבנו מת. לא רוצים שמשה ימות. וימסרו, אומר להם, בכוח לקחו אותם. משה רבנו, קחו אותם. יהושע בן נון לעומת? מישהו יכול לדבר על יהושע בן נון? אבל חז"ל לימדו אותנו שיהושע בן נון חילק את ארץ ישראל במשך שנים. בגנותו של יהושע סיפר כתוב. למה? כי השם תלה את מותו של יהושע בחלוקת ארץ ישראל. אז הוא אמר, אני אעשה את זה הרבה זמן כדי שאני אאריך ימים. מה קרה? השם קיצר לו את החיים ב10 שנים. יהושע מת בגיל 110. היה צריך למות בגיל 120, הורידו לו 10 שנים מהחיים שלו. למה? מה, אתה בא נגד הקדוש? חלילה, אין לי מילה להגיד על יהושע. אבל כביכול, בנקודה הקטנה, זה משהו בתוך ניואנס קטן, זה אי אפשר לדבר מזה יהושע.
זה מושק פני חמה פי יהושע כפני לבנה, אי אפשר לתאר, אבל זה לא, בקטנה שבקטנה נתחבש שם איזה משהו, לא באמת הוא חשב ככה, היה נקודה כזאת של בתת מודע, על זה הוא נענש. ירובעם בן נבט, לא ירובעם בן נבט, סליחה, נבות הישראלי. מכירים את הסיפור נבות הישראלי? כרם היה נבות הישראלי, כרם היה נבות ביער בן שמן, היה לו כרם יפה מאוד. אחאב מלך ישראל, מלך חוטא גדול, שהחטיא את ישראל. מסכן, לא באשמתו. היה איש צדיק וגדול. רק אשתו, איזבל, איזבל, כן? זה היה אישה נוראה ואיומה, שהיא קלקלה והרסה את חייו, וקלקלה והשחיתה אותו לפני השם. ואותו אחאב, רבותיי, חוזר הביתה, הוא מלך ישראל, והוא רואה את הכרם של נבות. אז הוא ניגש לנבות ואומר לו, יא חביבי, תמכור לי את הכרם. נבות אומר לו, תגיד לי, אתה רציני? חלילה לי מהשחית נחלת אבותיי, זה כרם של אבות אבותיי, אני לא... אין מצב שאני מוכר לך. נו באמת, אני שואל... אמר, אני לא מוכר, חבל לך על הזמן. פי שתיים, פי... אמר, גם פי מאה לא. הוא הבין שאין סיכוי, הוא הלך הביתה. אבל איך הוא הלך הביתה? עם פנים נפולות. איך הוא הגיע הביתה? עצור. שואל אותו אשתו, מה יש לך? סיפר לה, אלא כדי נבות הזה, חנטריש, לא מוכן למכור לי את הכרם. כל כך רוצה את הכרם, הוא לא מוכן בשום פנים ואופן, אי אפשר לדבר איתו. אמרה לו, אתה מלך, אתה יודע לעשות מלכות? אני אלמד אותך. תראה את העניין כסגור, תאכל, תשתה, תשאיר לי את העבודה. הוא שמח על איזה ולא יודע איזה מפלצת זו. אתם יודעים מה הוא עשה? מה היא עשתה? היא הלכה, הביאה שתה איזה שקר. שיגידו שהם ראו את נבות שהוא קילל גם את הקדוש חס ושלום כלפי מעלה וגם קילל את המלך. חז"ל אומרים, למה צריך גם מלך וגם כלפי מעלה? כי אם היה רק מקלל כלפי מעלה, אז הוא היה מדורגים אותו בבית דין והכסף שלו יישאר למשפחה. אבל יש כלל שמי שמקלל את המלך, הכסף שלו עובר למלך. פה היא הרוויחה שני ציפורים מכה אחת. גם להתפטר ממנו וגם הכסף יעבור אליו, ומילא הכרם עובר לזה. איזה רעיון? קלאס! הנה! הביאה שתי עדי שקר, באו העידו על נבות, שקילל גם וזה וגם זה, הוא התכחש, לא שמעו לו, הרגו אותו, ואחאב מבסוט, יושב בבית, על כרם של נבות עובר אליו, ועל זה אומר לו למחרת אליהו הנביא, גם רצחת וגם ירשת. זה הביטוי הידוע שכולם מכירים, פה זה בא. רבותיי, למה נבות הישראלי הפסיד את הכרם שלו? סתם? אין סתם. למה נבות הישראלי נהרג ואיבד את הכרם שלו? אומרים חז"ל, שימו לב רבותיי, מה זה חשבונות של אדם? אומרים חז"ל, נבות הישראלי היה לו קול יפה שמי ששומע אותו מתעלף. חיים אומר, מרן הרב עובדיה, פריד אלטרה שילך כפרה עליו. הרב היה אומר, איזה קול היה לו, מי ששומע אותו מתעלף, מתעלף. שלפעמים קולות כאלה שאתה שומע, אתה נמס. וכשהוא היה עולה לרגל, כולם היו עולים, הם רוצים לשמוע את המוואלים שלו, איזה קול היה לו. אין מי ששומע שנבות מגיע לעולה. אותה שנה, אומרים חזן, נבות הישראלי לא עלה לרגל. למה לא עלה לרגל? הוא אמר, אם אני אעלה, אחאב שם את העין שלו על הכרם, ייקח לי את הכרם. אומרים חזל, ושכח נבות מה שכתוב בתורה, ולא יחמוד איש את ארצך בעלותיך לראות את פני אדוני אלוהיך. אין מצב. הוא לא עלה. הוא הפסיד גם את הכרם וגם את החיים שלו. אם היה עולה, אף אחד לא יכול לקחת לו את הכרם. למה לא עלית? האלוהים עשה את האדם ישר. סע. למה ביקשו חשבונות רבים? מה יהיה? איפה? הלו! ביטחון, אמונה לדעת, יש אלוקים. אם הוא ציווה ויהיו, אמר ויהיו ציווה ויעמוד, סע, אתה לא תפסיד. אין דבר כזה, רבותיי, להפסיד ממצווה. וגם אם הפסדת, זה נראה לך הפסד? תמתין. אתם יודעים, לפעמים אדם לא יודע. היום קראתי סיפור מבין. היה זה בחור אחד. אתה לא יודע מה טוב לך, אתה חושב, היום תבכה על מה שתצחק מחר. היה בחור אחד, הלך לקח על גמח. 50,000 דולר. נתקע, אין לו כסף. 50,000 דולר, הוא נתן לו. אמר לו, תעשה לי טובה. אני אתן לך צ'קים, אני פורס לך את זה, אבל תעשה לי טובה, אני מתחנן לך. אל תפדה את הצ'קים, יהיה לי בלגן בבנק. אני בא, מבין לך כל חודש מזומן. אמר לו, אין בעיה. וכך היה. רבותיי, על החודש הראשון, היה שם איזה קטע בגמח, לא שמו לב, זה, מישהו חדש לעבוד שם, יפקיד את הצ'ק.
ישר הגבילו לו את החשבון, אין כרטיסים, אין כלום. זה, לא יודע. הוא נוסע עם אוטו, נגמר לו הדלק, בל תדלק, מוציא כרטיס, אין כרטיס. לא יכול לומר דלק. הוא הבין כבר מה קרה. איזה בני אדם, למה הוא לא שמע בקולי, אבל ביקשתי ממנו, למה, בכוונה? אמרתי לו לא להפקיד את הצ'ק, אני אביא לו את הכסף, הכסף אצלי, הוא עצבני! הוא בא בתחנת דלק, אומר למתדלק אח שלי, אני לא יודע מה לעשות, אין לי כסף, אני חייב דלק, אני אגיע הביתה. אמרו לו, תשמע, תשמע, תרגע. בדרך כלל, תמיד נופל לאנשים כסף באוטו, תסתכל מתחת לספסלים, תראה, אולי תמצא משהו. וואלה, קיבל את ההצעה, אין לו יותר מדי בחרות. חיפש, מצא 23 דולר. אמרו, דלק, אתה שתהיה בריא, תודה רבה. נתן לו 20 דולר, נשאר 3 דולר. אמרו לו, תשמע, יש לך 3 דולר, תשמע לי, יש פה הגרלה. קנה ב-3 דולר כרטיס הגרלה, מה אכפת לך? קנה כרטיס הגרלה, הרוויח 50,000 דולר. עכשיו תגיד לי, צריך להגיד תודה להוא שבאמת הפקיד את הצ'ק, ובזכותו חיפשת מתחת לזה, וקנית ב-3 דולר כרטיס הגרלה, אתה מבין מה טוב לך? חלומות בלילה. אנחנו חושבים שאנחנו מבינים. אמרתי לכם פעם, מי שיש לו פה, חסר לו שערות פה, זה נקרא שיש לו גבחת, פה זה קרחת. אז מי שיש לו פה זה נחשב שהוא חושב, מי שפה זה נחשב שהוא חכם. מי שיש לו בשניהם זה סימן שהוא חושב שהוא חכם. אתה חושב שאתה חכם. בואו נפסיק לחשוב שאנחנו חכמים יותר מהקדוש ברוך הוא. סתם אל תחשוב שאתה חכם. אבל יותר חכם הבורא? בוודאי לא. תדע לך דבר אחד. אין רע יורד מן השמיים. ללכת בקו של אמונה ולדעת. אתם יודעים, אם השם עשה את זה, זה הכי טוב. אתם יודעים, מספרים סיפור, שמעתי את זה היום הרב בידרמן, השם ישמור אותו, הוא אומר, היה איזה אחד, אבא שלו הוריש לו דירה, ואבא שלו היה ארכיטקט, ואבא שלו היה חכם מאוד. אז הוא אומר, הוא הולך בבית, הוא רואה את הבית שאבא שלו השאיר לו, והוא אומר, וואו, איזה בית יפה, אבל למה הבלת פה עקומה? אמר, אבא שלי היה חכם. אין מצב שאבא שלי היה דפוק. אבא שלי לא יעשה בלת העקומה. למה הבלת פה עקומה? זה אבא שלך לא יודע לעבוד, מה? לא! אין מצב, אבא שלי היה חכם. אבא שלי עשה משהו שלם. בחיים הוא לא הוציא מתחת, זה לא משהו לא מתוקה. אמר, אם יש פה בלת העקומה, בטוח יש פה משהו. פירק את הבלת, אבא יחביל לו מתחת הצער גדול. אומר, אותו אדמור שאמר את המשל הזה, תדע לך, כל בלת העקומה שיש לך בחיים, מתחת מסתתר משהו גדול. אתה לא מבין מה טוב לך. יש מישהו אחד רק יודע מה טוב. יגיד לך מה אדם, מה טוב ומה השם אלוקיך דורש מאימך, כי אם עשות משפט ועבד חסד ועשני הלכת עם אלוהיך, הלו בן אדם, אתה לא יודע מה טוב. אנחנו לא יודעים מה טוב. אנחנו יכולים ללמוד בתורה מה טוב. אתה צריך לדעת שאם השם ציווה, אתה עושה, בלי חשבונות. האלוהים עשה את האדם ישר, דמה ביקשו חשבונות רבים ירובם בנבט. אם היית שומע אומר את התורה, אז היית מרוויח. המדרש מספר, תקשיבו טוב. שני אחים שהיו באשקלון, גרים באשקלון. הגיע הזמן שצריך לעלות לרגל, היו עשירים גדולים, מטעים, ובתים מפוארים מאוד, וילות, מפוארות ביותר. והגיע הזמן שצריך לעלות לרגל, מסביבם הכל ג'ינים. חבלים. לא היה להם אפילו אבא אמינה של שאלה אם לעלות לרגל או לא. קיבלו את הפה קלח שלהם, יצאו לעלות לרגל. מה עכשיו? יגנבו להם את הבית, כולם חמדו את הבית שלהם, כל המחבלים האלה. הם הלכו וחזרו מירושלים. אחרי שנגמר החג, חזרו. הערבים ניגשים אליהם. וואלה, יא יהוד, מה השנה לא הלכתם לזה, וואלה, לזיירה. בטח שהלכנו. מה שאתה אומר, מדרש, הלך שני מלאכים בדמות שלהם שהם מסתובבים כל הזמן בבית, ואלה חושבים שהם לא הלכו. ולא יעמוד איש את ארצך בעלותיך לראות את פני אדוני אלוהיך. מדרש מספר עוד. היה איזה אחד, היה עשיר גדול, הבית שלו היה מלא זהב, מלא דברים טובים. עלה לרגל, לא עשה חשבון, אמר, לא יעמוד, אני עולה. אומר המדרש, בא גוי להיכנס לבית, בא לדלת, נחש מסוסן מסתכל עליו ככה, עולה עם את הגבר בו. הלך לחלון, נחש, פה היה קוברה, שם אין ממבה, שם במבה. כל חור נחש אחר, אי אפשר להיכנס, בא מהגג, מאורה של נחשים. אי אפשר להתקרב. היהודי חוזר, הנחשים הולכים, חוזר הביתה.
איזה חברת השמירה מיוחדת, איזה הבטחה, אין דברים כאלה. עכשיו תגיד לי אתה, יש יותר מזה בכלל, זה הזוי. אומר רבי דודש מה הסבר עד שהלך לירושלים, והיה לו לדול של תרנגולות גדול מאוד, השאיר להם אוכל, לכל הזמן שילך ויחזור, זה לוקח, לוקח זמן, שבוע, שבוע וחצי, לוקח זמן, תלוי איפה תגע. השאיר אוכל לתרנגולים, אבל זה לא הספיק. ודומה מדרש מספר. שלח הקדוש ברוך הוא שואלים, והתרנגולים טרפו את השואלים ואכלו בשר. עכשיו על הבית חוזר, השתדרתם? סטייקים, מה אתה? סטייקים? תרנגול אוכל שואלים? איפה נשמע דבר כזה? לא יחמוד לי שתרצלך שום נזק. תדע לך, אתה בא לכבוד השם? רבותיי, מי שהולך ונותן לקדוש ברוך הוא יד, אין סיכוי. אתם יודעים, במגילת אסתר שם, יש בברכות שם אצל האשכנזים, וכל קובעך לא יבושו ולא יקלמו כל החוסים בך. אי אפשר, רבותיי. אין מצב שמישהו הולך עם השם מפסיד. היו אנשים ששאלו שאלות, אמרתי לו, שמע, תעשה ותראה. הרב, לא יאומן. הרב, לא יאומן כי יסופר. אמרתי לו, יאומן גם יאומן. ראיתי את זה, ושמעתי מזה, וחייתי את זה. כל מי שהיה אברך בחיים שלו, ומרגיש את הניסים של הקדוש ברוך הוא איתו שנייה שנייה, לא יום יום. רגע, רגע, זה משהו שלא נתפס בשכל אנוש. אין היגיון, רבותיי, מאיפה הכסף מגיע? פתאום מפה, פתאום משם. אין היגיון, רבותיי, לא נתפס. לא נתפס. אין בזה היגיון. אתם יודעים, היה אברך אחד, אמרו לו 8 ילדים, הוא קנה דירה ביחד עם עוד מישהו. בן אדם מבוגר, הוא קנה דירה איתו, 5 חדרים. וזה בית מחולק לשניים, זה שבו 10 חדרים, מחולק לשניים, הם קנו את זה ביחד, הוא והוא, ומשלמים ביחד משכנתה. הוא אומר, זה כן. 6,300 שקל בחודש בשביל המשכנתה. עוד ילד, עוד ילד, הגיע 8 ילדים. הוא הולך לרב, אומר לו, כבוד הרב, אתה לא יודע מה לעשות. אין, כבר, זהו. כן, קלו כל הקיצים, כסף שלי ושל אשתי הולך רק למשכנתא ולזה, ובקושי נשאר לאכול. אומר לו, הרב, אני מבין מה שאתה אומר. אבל אם תשמע לי, אל תוותר על חיי תורה. שב תלמד, השם יעזור. הוא ממשיך, ילד שהיא נולד. הרב, מה עכשיו? שב תלמד. ילד עשירי. אומר לו, הרב, לך תשאל. לא זוכר מי זה היה, הרב שטיינמן, לא זוכר מי זה היה. אמר לו, תלמד ואל תדאג. אבל מה יסתדר? הרב תלמד ואל תדאג. רבותיי, הוא הולך לכולל ומשקיע את כל המרץ. שמעו באיזה חיילים מדובר פה. רבותיי, חיילים אמיתיים. חיילים של השם. חיילים אמיתיים שמוכנים לעשות הכל. להיות ממש... ואשתו איתו, לך, הרב אמר, סע! אין שאלות בכלל. רבותיי, הוא מקבל הודעה. הוא מקבל הודעה. מה ההודעה שהוא קיבל? השכן שלו שעשה איתו משכנתא ביחד נפטר. הוא השאיר צוואה. והוא כותב בצוואה. המשכנתא נגמרה, כי אחד הצדדים נפטר. אין משכנתא. עכשיו הבית בלי משכנתא. 10 חדרים. הוא כותב. שמה 5 ו-5. הוא כותב בצוואה. אני מוריש את הבית הזה לשכן שלי האברך, מאחר וראיתי שהיו לו 9 ילדים, ונולד לו העשירי. והוא לומד במסירות נפש, אפילו שהוא זה, הוא לא יצא לעבוד. אם הוא יצא לעבוד, אני לא מקבל את הבית. לכן אני נותן לו את הבית שלי. הורידו את הקרית, יהיה לו 10 חדרים, בלי משכנתא. 6,300 שקל בחודש, כל חודש היה צריך לשלם, נעלמו. בן אדם, יש לו דירה, גדולה 10 חדרים, והכל השתבח שמו מתעללה. יש היגיון במשהו? אתה עושה משהו לכבוד השם, אתה תפסיד, אני שואל. יש מציאות כזו, אני שואל אותך, אתה בתור בן אדם, מישהו היה הולך איתך לאורך כל הדרך, היית מזניח אותו? אם אתה לא, איך אתה חושב שהשם יעשה? כל אחד מאיתנו לדעת. אתה להחדיר לראש, אמונה, ביטחון, לדעת. תעשה אתה את שלך. תשאיר לקדוש ברוך הוא לעשות את מה שלא ועושה, זה הכי טוב שיכול להיות. הכי טוב שיכול להיות. אין יותר טוב ממה שהוא יכול לעשות. זו העבודה שלנו, רבותיי. זו לכם אחד העבודות הקשות של המקדש. זה החשבונות הרבים. יש לך חשבונות? זרוק את השכל שלך, לך לרב. כל הדוטה לצה מן הזקנים לא במהרה הוא נכשל. לך, שעל אביך ויגד לך זקניך ויאמרו לך. לך, מה יגיד לך הרב תעשה? אל תשאל שאלות יותר מדי.
מי שעושה את מה שצריך לעשות, הקדוש ברוך הוא אומר לך, אתה עשית את שלך עכשיו תורי. ואני לא נשאר חייב לאף אחד. בור עולם לא נשאר חייב. רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב אפילו לכלבים ולא לחמורים. הכלבים שמרו על מה שאמרו להם. לא חרץ כלב לשונו. הוא בשר ובשדה טרפה לכלב תשליחון אותו. החמורים במצרים, מרב מסכת בכורות, שואל את המשנה, מה נשתנו מפטרי חמורים מפטרי סוסים וגמלים? למה יש פטר חמור? למה אין פטר סוס? פטר גמל. במת מאה, מה? אומרים לך, לא, זה הכרת הטוב. כי כל אחד שיצא ממצרים נסע עם 8 חמורים לובים עמוסים. בכל טוב מצרים, אז החמור עבד בשביל עם ישראל, אז מגיע לו פדיון פטר חמור. אז אין חשב יכול לשחרם לאף אחד. לא משנה מי, מה ולמה. המצרים, בגלל שאמרו שאצבע אלוקים הביא ושיבחו את השם, זכו לקבורה. תבלעם או ארץ. אין בעולם, רבותיי, מישהו שיעשה פיפס לכבוד השם ופה עולם שיחייר לדבר כזה. אין אמונה ואין עוול צדיק וישר. לדעת. מי שילך עם הקדוש ברוך הוא יד ביד, תמיד רק ירוויח את החיים שלו. יש ניסיונות, יש לפעמים רבותיי מצבים שזה ממש בין פטיש לסדר, אתה גוע, אתה נושך, אתה לא יודע, לא יודע לסדר, לא יודע לסדר לבד, לא מצליח להכריע, לך לרב, מה יגיד לך תעשה? שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שנזכר רבותיי באמת, להתחזק באמונה, בביטחון שלם בשם, ולדעת מה שהוא אומר, אני עושה, אני שאלות לא שואל, נעשה ונשמע. דו לכם מי שהלך עם הקדוש ברוך הוא בכל ההיסטוריה, איפה שלא תבדקו, תמיד הצליח. מי שניסה קצת, ואפילו זה יהיה יהושע, ולא משנה מי, גדול שבגדולים, בנקודה, בניואנס הקטן, שבקצה של הקצה של המחשבה היה איזה חשבון, מיד הוא מפסיד. תזכה כולנו לגאולה שלמה. במהרה בימינו, אמן ואמן, ויזכו וימצאו.